תמונת הפרופיל בלינקדין היא חשובה ביותר. הסיכוי שיצפו בפרופיל הלינקדין שלכם גדל פי 11 כשיש פה תמונה. וזה בא לידי ביטוי אפילו יותר כאשר מדובר בעולם הרשתות החברתיות. פרופיל ללא תמונה יוצר רושם של אי אמינות. אך גם בחירת התמונה עצמה היא חשובה ביותר. יש להעלות תמונה שלכם על רקע חלק, כאשר המיקוד של התמונה הוא מקו הכתפיים ומעלה, בלבוש ייצוגי ומבט ישיר למצלמה, ועדיף עם חיוך.